אשתי הייתה בעבודה, והתקשרתי לה, אמרתי לה, אני יוצא מהבית, את לא תראי אותי, תגידי לילדים שאני יוצא לאירוע של זקה. היא אומרת לי, מה קרה? אתה לא מפחד, לא זה? אמרתי לה, אני לא חושב על הפחד כרגע. This is Shimi Grossman. He has a full-time job and 4 kids, but somehow he finds the time to volunteer as an emergency paramedic in his spare time. He works with Zaka, a voluntary emergency response organization that operates across Israel and the world. Whether it's an act of terrorism, a natural disaster, or a road accident, Shimi will drop everything and take off to help once he's radioed in. Okay, אופנוע 202 יוצא. Today the rescue organization has a team of 3,000 volunteers on call 24/7 to respond to any disaster. מתקפת טרור של ממש במומבאי, שורה של פיצוצים ומקרי ירי בשבעה מוקדים בעיר הזאת. אחד האזורים שבהם נשמע פיצוץ ומקרי ירי כאלה זה בית חבד. היה פיגוע בהודו במומבאי בתוך בית כנסת ויש פיצוצים מסביב. התקשרו אליי, אמרו לי תכין תיק. In 2008, 12 coordinated terror attacks were carried out in Mumbai, India by an Islamic terrorist organization. 164 people were killed. באמת השוק הראשוני היה שהגיעו המשטרה של מומבאי ואמרו לנו תורידו את הכיפות, המחבלים מחפשים יהודים להרוג אותם. אנחנו באים להציל אנשים ומצד שני אנחנו מתחבים שלא יהרגו אותנו. זה אירוע שהתמשך כמה ימים, אז זה משהו שאני הולך לישון עם פצועים והרוגים ומתעורר עם פצועים והרוגים. כשעליתי על המטוס חזרה לישראל עם ההרוגים בתוך המטוס, זה פתאום התחיל לחזור אליי מה ראיתי. ואתה לך בשלום ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימים. Volunteering for Zaka has its emotional repercussions. After all, it's impossible to unsee the trauma. הפסיכולוגים הכי גדולים שלי זה האישה והילדות. שאני מגיע לבית ואני רואה אותם מחייכים ואני רואה אותם בריאים ושלמים, זה הפסיכולוג הכי גדול שלי. אפילו הבנות הקטנות שלי אומרים, אבא תלך, תלך מהר, תלך מהר, אולי יהיה עוד אנשים שיצילו. But for Shimi, working for Zaka is worth it every time. אמרו לי שהיה איזשהו מנוף שנפל על בן אדם. הוא אומר לי, שימי, אני לא מרגיש את הרגליים. המנוף שנפל עליו, נפל לו על הרגליים וזה חתך לו את שתי הרגליים. ופשוט סגרתי לו את שתי הרגליים שלא ייגמר הדם. כי אם אמבולנס עד שהיה מגיע, הוא כבר היה מת, והוא היה ילד בן 14. לפני כמה שנים אני ראיתי אותו ברחוב, ראיתי אותו עם כיסא גלגלים, ומאוד בדיכאון. הוא כזה אומר לי שלום, והרגשתי כזה מאוד פנימי, אולי לא הייתי צריך להציל אותו. אחרי תקופה של עוד כמה שנים, פתאום אני הולך ברחוב ומגיע איזה בחור גבוה רזה, ומחבק אותי מאחורה. הוא אומר לי, אני הבחור שאין לו את הרגליים, ואז הוא מרים את המכנסיים, הוא מראה לי שתי פרוטזות. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, הייתי בבית חולים לפיזיותרפיה ומצאתי שם בחורה שגם אין לה רגל ושנינו עשינו פיזיותרפיה ביחד ואמרנו שאנחנו צריכים לחיות, אנחנו צעירים ופשוט התאהבנו אחד בשני, התחתנו, יש לי ילדה היום ואני היום הולך לבתי חולים ואומר לאנשים איך שבלי רגליים אפשר להיות בן אדם רגיל להיות איש זקה בעולם זה בשבילי גאווה. בכל בן אדם שנמצא במצב לא טוב, אנחנו באים לדבר הזה להתנדב, כי כל בן אדם הוא צלם אנוש של אלוהים, וזה לא משנה באיזה דת אתה נמצא. What an amazing man, right? It's just so crazy and so impressive that he does what he does without being paid. Zaka exists almost entirely off of donations, but their volunteers are responsible for saving so many lives. And if you want to donate to their cause or volunteer yourself, go to www.zaka.us.